שלום ילדים יקרים, שמי שרית, אני גננת בגן יונה עם מלא של זית בראשון לציון. היום אנחנו מכיר תוכנית מאוד מיוחדת של יום של תכלת. התוכנית הזאת מדברת על כל כישורי החיים שיש לנו. היא עוזרת לנו ללמוד איך אנחנו יכולים לשמור על הגוף שלנו. היא עוזרת לנו להיות ילדים יותר טובים, להסתדר עם חברים, לשמור על הסביבה, לעזור לזולת, והכי חשוב, איך להיות בוגרים, אחראים ועצמאים. היום אנחנו נכיר את השיר של התוכנית, הכל אני יכול. זה שיר מאוד מיוחד שהוא מספר מה יש לנו בתוכנית. רוצים לשמוע אותו? אני אקריא לכם אותו בהתחלה. תכלת בשמיים והיום יום נחמד, ואני יודע שאני מיוחד. חשוב לעצמי וחשוב לאוהביי, לכן להיות בריא מאוד מאוד כדאי. כשאני רוצה, אני יכול. רק מה שטוב, לשתות ולאכול. לדאוג יפה לבריאותי, כי לעצמי יש רק אותי. דברים רבים הם אסורים, כי לגופי הם מזיקים. אגיד תודה, לא בשבילי, כי לעצמי יש רק אותי. בואו עכשיו נשמע את השיר המקסים הזה. כשקוראים לו, כשאני רוצה, אני יכול. מוכנים? אתם יכולים גם לזוז ולרקוד בבית ויחד איתי. בואו ונתחיל. תכלת בשמיים והיום יום נחמד, ואני יודע שאני מיוחד. חשוב לעצמי וחשוב לאוהביי, לכן להיות בו בשמיים והיום יום נחמד, ואני יודע שאני מיוחד. חשוב לעצמי וחשוב לאוהביי, לכן להיות בריא מאוד מאוד כדאי. אלמד להיות איתן חזק ולא אחשוש מאף אחד. אומר סליחה לא ידידי, כי לעצמי יש רק עוד. היום הוא יום נחמד, השמיים תכלת, השמש מאירה לכל ילדה וילד. נשמור על עצמנו גם בן וגם בת, כי כל אחד מאיתנו מאוד מיוחד. תכלת בשמיים והיום יום נחמד, ואני יודע שאני מיוחד. חשוב לעצמי וחשוב לאוהביי, לכן להיות בריא מאוד מאוד כדאי. חשוב לעצמי וחשוב לאוהביי, לכן להיות בריא מאוד מאוד כדאי. איזה שיר מקסים! כשאני רוצה, אני יכול. זה אומר שאני יכול לבחור. גם אתם ילדים יכולים לבחור ולהחליט איך אתם רוצים לשמור על הגוף שלכם, איך אתם רוצים לשמור על הזולת, על החברים שלכם, איך אתם יכולים להסתדר בכל המצבים שקורים לנו לפעמים כשאנחנו נמצאים, או בבית, או בגן, או בגינה. אתם יודעים למה? כי אני יודעת שאתם ילדים אחראים ובוגרים, ואני בטוחה שאתם מסוגלים. פשוט בטוחה. היום אני רוצה לספר לכם שאנחנו עומדים להכיר את החווה של סבא נתי וסבתא יונה. זה מקום מאוד מאוד מיוחד שאולי ביקרתם איתו עם המשפחה שלכם. אתם יודעים מה זה חווה? נכון, חווה זה מקום ששם גדלים כל מיני סוגים של חיות. איזה חיות למשל יש לנו בחווה? יש לנו כבשים ופרות וסוסים ותרנגולות ואפרוחים. וואו,
כמה חיות גדלות לנו בחווה. ממש כיף לראות את זה. היום אני רוצה לספר לכם על חווה מאוד מיוחדת. החווה של סבא נפתי. סבא נתי זה סבא מאוד מאוד מיוחד. ויש לו לצידו את סבתא יונה. והם מטפלים בחווה ושומרים על החיות ודואגים להם. ומי עוזר להם? אתם יודעים? הנכדים שלהם. יש לנו את שירי וגילי. והם ביחד כולם מטפלים בכל החיות שיש לנו. רוצים לראות איזה עוד חיות יש בחווה של סבא נתי? בואו אני אראה לכם. בואו נכיר אותם. יש לנו את סוס, נחשון הסוס שלנו, שהוא מאוד מאוד מאוד, אתם תגלו עליו דברים מאוד מיוחדים. ויש לנו את חווי התרנגולת. ויש לנו גם את האפרוחים שלה. יש לנו את נדב ואת יובב. וגם מילי האפרוחה החמודה. ואחרון חביב, יש לנו את הפרה שלנו, מילי. הנה הפרה ריבי. רוצים לשמוע מה קרה יום אחד בחווה? בואו ואני אגלה לכם. עכשיו אני אספר לכם את הסיפור על החווה ומה יש שם בחווה. מתוך התוכנית יום של תכלת. זאת חוברת מאוד מיוחדת שיש בה הרבה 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 סיפורים על מה שיש בחווה. אז היום אנחנו נלמד להכיר מי נמצא שם. שלום וברכה ילדים וילדות. לעונג הוא לנו לפגוש אתכם ואת הגננות. אני סבא נתי, ואני סבתא יונה, ואנחנו גרים במושב. יש לנו בית וחצר שאותם מאוד נאהב. בחצר ביתנו הנקראת משק, אנו עובדים בשמחה ובחשק. במשק גרות חיות טובות ואהובות, סוס, אפרוחים, פרה, ברווזים ותרנגולות. במשק שלנו אנחנו חיים בנחת. החיות ובני האדם מסתדרים ביחד. סבתא יונה ואני מאכילים כל חיה ודואגים לשלומה. סבא נתי ואני נהנים מהחלב ומהביצים, קוראים לזה תנובה. אצלנו במשק אנחנו מנסים שיהיה ברור מה כדאי, מה מותר, מה מיותר ומה אסור. החברים ואנחנו נספר לכם יחד איך למדנו לסמוך על עצמנו בלי פחד. מיד אקרא לכל החברים. הם יציגו את עצמכם בפניכם בכל אדיר. ואתם קבלו אותם בברכת נעים להכיר. עכשיו כל פעם אני אציג לכם חבר אחר שיש במשק ואתם צריכים לקבל אותם בברכה מיוחדת. נעים להכיר. מוכנים? עם מי נתחיל? עם חווי התרנגולת. ילדי הגן, שמחה גדולה. אני חווי התרנגולת החביבה. אני ממש ממהרת, ולהתעכב אין לי פנאי. עליי להשגיח על אפרוחיי. הם קטנים ומקסימים והם אהבת חיי. שמחתי לפגוש אתכם, ילדות וילדים. מחר אני מבטיחה לכם לשיר שיר, ובינתיים רציתם לברך אותי? מי רוצה להזכיר? כולם ביחד, נכון, נעים להכיר. תעזרו לי. יובב האפרוח. ילדים, שלום, אני יובב, ואני אפרוח פשוט כוכב. סקרן, חקרן ופעלתן. לא תמיד אני זוכר מה מותר ומה מסוכן. טוב שאתם כאן, כי אתם כבר בגן, ותוכלו ללמד אותי בעזרת שיר וסיפור. מה מותר ומה אסור. ובינתיים אני לכם אזכיר. מה רציתם לומר לי? נכון, נעים להכיר. אלופים. נדב האפרוח. למישהו יש בעיה? רק תגידו ונדב מיד יציע לכם עזרה. כזה אני, נדב הנדיב. אוהב לעזור ואוהב להקשיב. אני מאמין שגם אפרוחים קטנים יודעים לשמור על עצמם. וגם אתם, ילדי הגן, יודעים זאת מצוין. אז לא משנה אם אתם מהמושב, מהקיבוץ או מהעיר. בואו נאמר זאת יחד, כולם. נעים להכיר, מעולה. נחשון הסוס מגיע אלינו, בואו נראה מה הוא רוצה לספר לנו. נכון, אני סוס. שמתי לב שאמרתם זאת ללא היסוס. גם אני הסוס נחשון, איני מהסס. אני עובד חרוץ
עם כל הרעמה וכל הלב. כשסבא נתי וסבתא יונה זקוקים לשירותיי, אני דואר לעברם בשמחה, שכן הרי הם חבריי. אני נחשון, הסוס המהיר. מה רציתם לומר לי? נכון, איזה אלופים, נעים להכיר. וזה היה נחשון, ואני באה עכשיו, מילי, האפרוחה המתוקה שלנו, תראו איזה חמודה ואיזה סרט יפה יש לה. בואו נראה מה היא רוצה לומר. שלום ילדים, שלום וברכה. אני, מילי, האפרוחה. יש לי מוח וכוח לחשוב ולשמוח. אני חזקה ואמיצה בזכות ליבי. אני חכמה ואחראית בזכות שכלי. אני גדולה ובוגרת. בני משפחתי אומרים שאני פשוט נהדרת. אז בואו נכריז כולנו יחד בקול אדיר. כולם ביחד נעים להכיר. והנה ריבי הפרה מגיעה. מוזר מאוד. ילדים חמודים. עדיין מוקדם. שכבר מאוחר להכיר את חברים? מוקדם? מושלם. אני ריבי, הפרה החברה של כולם. מניבה חלב ומעניקה אהבה, ובעיקר יודעת להשרות סביבי שקט ושלווה. ילדים חמודים, רציתם לשיר לי שורה מהשיר? מה השורה? כולם ביחד. נעים להכיר, אלופים. ובכן ילדים, פגשתם את כל חיות המשק, וזה בטח עורר לכם חשק, להמשיך ולשמוע עוד סיפורים על החיות ועל החברים, סיפורים על מה מותר ומה אסור, על מה נכון ומה טעות, סיפורים על ילדים וחיות שמגלים אחריות, סיפורים על הגוף שלנו ועל מאכלים וחומרים שלפעמים פשוט אינם בריאים. הסיסמה שלנו בחשק היא להיות אחראי למעשיי מאוד כדאי. ואפילו כתבנו על זה שיר. זוכרים ששמענו אותו? אז בואו נגיד ביחד. נעים להכיר. איזה אלופים, אני מקווה שנהנתם מהסיפור ומהדמויות של החווה ומסבא יונה, סבא נתי וסבתא יונה. ואני מקווה שיהיה לכם נעים. ועכשיו אני רוצה שאנחנו נכין ביחד חווה. רוצים להכין איתי ביחד כמו שיש את החווה של סבא נתי וסבתא יונה וגילי ושירי? ניצור גם את החיות? אז בואו נכין ביחד. אתם יודעים למה? כי גילי ושירי הם באמת שני ילדים מאוד אחראים שיודעים לשמור ולטפל. אני בטוחה שגם אתם יש לכם, בטוח יש לכם בבית חיות. איזה חיות למשל? כלבים. ואולי חתולים, אולי דגים, אולי אפילו איגואנה יש פה ילדים, ואני יודעת שיש גם ילדים שיש להם אוגרים. אז אתם, כמו גילי ושירי, ילדים מאוד אחראים ומאוד בוגרים, ואני סומכת אליכם שאתם יכולים לעזור ולטפל. אבל איך אפשר לעזור ולטפל? איך אנחנו יכולים לטפל בחיות? מה נעשה? איך נעשה את זה? נכון, נדאג לתת להם לאכול. ונדאג לתת להם לשתות כדי שהם יהיו בריאים וחזקים. ומה עוד אפשר לעשות? איך נטפל בהם עוד? צודקים, צריך לנקות אותם וגם להוציא אותם החוצה לטיול כדי שישפו אוויר, כדי שגם יצטרכו לעשות את הצרכים שלהם אולי. אז אני בטוחה שכמו שאתם בבית מטפלים כל כך יפה בחיות שלכם, ויכולים גם עכשיו ליצור חווה ולטפל בחיות. רוצים שאנחנו נעשה את זה ביחד? ניצור את החווה ביחד ביחד? בואו נראה. רגע, רגע, רגע. איפה היא? איפה היא? הנה, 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 הנה. אלה הדמויות שיש לנו בחווה, ועכשיו אנחנו הולכים להכין את החווה ואת הדמויות. איך נעשה את זה? איך נכין את החווה ואת הדמויות? אתם יכולים בבית להשתמש בכל החומרים שיש לכם, גרוטאות ולגו ופלסטלינה, ובטוחה שיש לכם אפילו מגנטים. אני לקחתי קופסת קרטון ושמתי בפנים חול. אתם יכולים לקחת מהגינה או חול ים ולשים את הבובות שיש לכם, או ליצור בעצמכם אפילו בובות מפלסטלינה, ואז תוכלו לטפל ב...
כל החיות כמו שגילי ושירי. אבל אני רוצה להראות לכם. יש לי פה את הדפים האלה. רואים את הדפים? הדפים האלה, יש לכם קובץ מצורף, שאתם יכולים להוריד אותם גם כן אצלכם במחשב. אתם יכולים לצבוע את החיות, לגזור יפה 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 מסביב, ולהדביק אותם כמוני על מקל של ארטיק או של רופא, ואז גם לכם תהיה חווה, ויהיו לכם גם חיות. אז אני מקווה שכולכם תכינו איזה חווה שאתם רוצים, לפי הדמיון שלכם ולפי הרצון שלכם, ואיך שאתם רוצים שהחווה שלכם תיראה. ואז תוכלו לטפל בה ולשמור, ולהיות ילדים מאוד בוגרים ואחראים. אז מה עשינו היום ילדים? בואו ונגלה. שמענו את השיר הכל אני יכול, ואני בטוחה שלמדתם שאתם מסוגלים ואתם יכולים לעשות הכל, כי אתם מאוד אחראים ומאוד בוגרים ומאוד עצמאים. הכרנו את החווה של סבא נתי, את כל החיות ואת כל הדמויות, וראינו איך אפשר לטפל בחיות ולהיות אחראים, גם בחיות שיש לכם בבית, גם בבעלי החיים שאתם מטפלים בהם בבית, אני בטוחה שאתם מטפלו בהם מאוד מאוד יפה. ומה עשינו בסוף? יצרנו את החווה, החווה המקסימה שלנו, עם סבא נתי ועם החיות. אני מקווה שגם אתם תיצרו בבית את החווה ותעשו לכם ממש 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 חווה מיוחדת. אתם יכולים גם להכין משחק זיכרון מהדפים שהראיתי לכם, לשכפל אותם פעמיים, ואז לצבוע ולשחק במשחק הזיכרון. אתם יכולים להכין את החיות מפלסטלינה ומכל דבר אחר. את כל התוצרים שלכם, בואו נראה. עשינו חיות והכנו חווה ומשחק זיכרון. אז מה נעשה עם כל זה? תשתפו אותנו. יש לנו דף בפייסבוק, ואתם יכולים לשתף את כל התוצרים שאתם הכנתם. מי שהכין חיות מפלסטלינה, כמו נחשון הסוס, או חבי, התרנגולת, ומי שהכין את החווה בכל דרך שהוא עשה. גרוטאות, מגנטים, פלסטלינה, מה שעשיתם. ומי שהכין משחק זיכרון, גם תשתפו אותנו בעמוד הפייסבוק שלנו, ואנחנו נשמח לראות. במפגש הבא, שאני כבר מחכה לראות אתכם, אנחנו הולכים ללמוד על חומרים שהם מועילים, שהם טובים לגוף שלנו, וחומרים שהם מזיקים לגוף שלנו, בעזרת אמא תרנגולת, בעזרת חווי. מקווה שנהנתם מתוקים שלי. היה לי ממש כיף לראות אתכם, וניפגש במפגש הבא. ביי!